בסופו של דבר שחקנו נגד קבוצה באמת מצוינת, שכבשה 7 שערים בשני המשחקים הקודמים, והגיעה להרבה מצבים. היום הם לא הגיעו כמעט למצבים, כי גם לחצנו טוב וגם עמדנו טוב, ככה שבאמת מבחינת העניין הטקטי והאגרסיבי והביחד של הקבוצה, היה את זה היום, והרגשתי את זה, וגם משם עלה מהספסל תרם, ובגלל זה זה מבאס, כי ניצחון כזה קשה היה נותן לנו באמת פוש אדיר להמשך, אחרי שני משחקי חוץ קשים, אבל בסדר, אז בסופו של דבר אנחנו עם 7 מ-9, לא סוף העולם, חכים שהפצועים יחזרו, חכים באמת להתחזק השבוע, נקווה שזה יקרה כבר בקרוב, אין לנו הרבה זמן, וזהו, ואחרי זה כבר נגד ביתר, זה כבר באמת אולי סיטואציה אחרת, יותר חיובית, יותר טובה. זה לא קל, אין ספק, אתה יודע, בסופו של דבר יש פה קבוצה, יש פצועים, יש חסרים, תמיד מתאימים את עצמנו לכל מערך, לכל שחקן, כולם פה שחקנים מצוינים, כולם ראויים וממשיכים, באמת כל משחק הוא חדש וממשיכים לעבוד.